בים המלח יש עדיין כמה מקומות שלא פתוחים לציבור, כאלה שרק כוחות הביטחון ועובדי המפעלים יכולים להגיע אליהם, אבל בעוד שבועיים מתקיים לראשונה מרתון בדיוק באזורים האלה, ודני קושמרו ירד לשם עם האופנוע כמובן לראות מה מחכה לרצים. שלום לך אורן. מה מביא אותך בשעת בוקר כל כך מוקדמת עד לים המלח? תשמע, אנחנו כאן אחרי חוויה באמת, באמת יוצאת דופן, באמת נדירה. לרכוב עם אופנוע על הסוללה הזאת שחוצה את ים המלח, שהיא בעצם הגבול בין ישראל לירדן. אתה בעצם, אתה יודע, כמו קריאת ים סוף, באמצע הים, עם הצבעים ומזג האוויר המדהים הזה, חוויה נדירה. מה שנשאר מהים הזה, אתה מתכוון. מה שנשאר מהים. אז בוא נתחיל מההתחלה, אוקיי? הולך להיות כאן ב-1 בפברואר, בפעם הראשונה, מרתון ים המלח, שזה בעצם המרתון הכי נמוך בעולם מן הסתם. יהיה גם אולטרה מרתון, אורן, עם 42 קילומטרים לא מספיקים לך, תוכל לעשות את ה-50, אני מפרגן לך. כן. אז יהיו פה משהו כמו 3,000 רצים מכל העולם, כולל משלחת רצים מירדן. ולטובת האירוע, הזמינו אותנו לחנוך את המסלול על שני גלגלים עם מנוע. זה פרוצדורה מאוד מורכבת, כי צריך אישורים של צהל ושל הירדנים, כי אנחנו בעצם רוכבים על הגבול. רגע, אז ביקרת בחלקים שעדיין לא נחשפו לאזרחי, זאת אומרת, עד היום רק אנשי ביטחון, עובדי מפעל, ים המלח, רק אלה יכלו לעבור שם, שתף אותנו קצת בחברה, נכון. מה שאתה רואה. נכון, הסוללה הזאת היא בעצם, היא לא פתוחה לציבור ביום-יום. היא נפתחה במיוחד עבורנו ותיפתח במיוחד עבור הרצים. זו הסוללה שמשמשת את הטנדרים והמסעיות של מי שנוסע עבור מפעלי ים המלח. והסוללה הזאת, יש בה משהו, אתה יודע, בסוף הוא משהו בעייתי, כי הסוללה הזו הרי חוסמת את המים של המלונות. בלי הסוללה הזאת לא היו לה מלונות מים, הרי ים המלח הוא קטוע כרגע. זה המצב העצוב של ים המלח, הוא קטוע כרגע. גובה המים יורד בכל שנה, אורן, אתה יושב, אתה עומד. עומד. בכל שנה יורד במשהו כמו מטר, מטר וחצי בכל שנה. זאת הסיבה לבולענים. הסיבה שהים יורד, גובה המים יורד, זה גם בגלל מפעלי ים המלח כמובן, גם מפעלי ים המלח הירדנים, גם העובדה שאין יותר מים שמגיעים מהכינרת בגלל סכר דגניה, גם בגלל שהמעיינות חלקם הולכים פה למפעלים של עין גדי. זה המצב העצוב, אני מקווה שהוא יהיה טוב. מדברים עכשיו על שוב תעלת ימים של מים שיזרמו לכאן מהים האדום, ואולי יחזירו את מפלס המים לאיזשהו גובה סביר. טוב, אתה אמנם חוצה את הים עם אופנוע, אבל כל מי שיבוא לשם יעשה את זה בריצה. קצת על התנאים שמחכים לרצים השונים? טוב, שאלה טובה, אורן, כמו שנהוג לומר. בוא נדבר על התנאים שיהיו פה לספורטאים. הטענה היא, קודם כל האוויר יבש יותר, שזה גם אמור להיות טוב, אבל הטענה היא שכאן יש 8% יותר חמצן באוויר, מה שאמור לעשות את העניין יותר קל לרצים. מה גם שזה קורה בחורף, אז אין פה את החום הנורא שיש בדרך כלל בקיץ. אז הטענה היא שאמורים לעשות כאן הרצים המקצועיים, שזה לא אתה ולא אני, אמורים לעשות פה ממש משהו ברמה של אולי אפילו שיא עולמי, מי יודע. מי יודע. דני, תעשה חיים, תחזור אלינו בשלום, כמובן. כן. תודה, אורן. להתראות. ראש המועצה האזורית תמר דוב ליטבינוב קורא לכולם לבוא. בראשון לפברואר אנחנו משיקים את מרתון ים המלח, ולא פחות חשוב את אולטרה מרתון, שזה 50 קילומטר, באחד מהמקומות היפים בעולם והאקזוטיים ביותר בעולם. המיוחד גם שאנחנו מארחים משלחת ירדנית ואלפי רצים גם מהארץ ומהעולם.